פה כנראה כל חוז במרכאות של גידולי אורז. ובתצפית היא גם יפה, הוא בין שני צלעות של הרים עם נוף לים. משום האנשים מתלווים יותר מהקופים מאשר מהנוף. עקרון ההכבדה בביולוגיה של פיתוח עמוד ואבים, שבעצם אני מראה כמה אני חזק, איך אני מראה כמה אני חזק, אם אני יכול להרשות, למשל אם אני מראה לך בתור על המרד הזה, נכון? אני שם את זה פעם, הנה בואו נראה את פעם, ותכף את זה. תהליך הטהרה מחולק לשלושה חלקים יהודיים, כאשר לכל חלק יש את הצמחים ואת העשן שלו. חלק תחתון, שזה האזור של הרוע, החלק האמצעי שזה הגוף, החלק העליון שמיועד לאלים. וכרגע הכהן הגדול של המקדש הזה עושה את תפילת הבוקר שלו, למרות ששעה פה היא 11:37. And now into your eyes. Like this. Bella. Okay. השמיני לשישי. ובסך הכל אמצע היום. אנחנו בכניסה ממש ראשונית למקדש ששמו ביסאקי טמפל. יקרו אותנו מפה עם הרכבים הקטנים האלה, בגי. נסע עם משהו כמו קילומטר בעלייה למעלה, ואני רואה שזה מעונן. ספק אם נוכל לצלם כמו שצריך.
מזג אוויר סביר פה. אנחנו בגובה של 800-900 מטר. לא מרגישים את הלחות של המטה. מבין העננים ניתן לראות את הפגודות של המקדשים. אנחנו נגיע לשנה. כניסה למקדש בסכין. סוג של חיה מסתורית, משהו תערובת של צב ודרקון, אני חושב, מה שרואים פה כרגע. כמו מספר שמגיע למספרים הם סכריים, הם קלושים. המקסימום הוא 11 קומות. מה זה בא לסמל? זה בא לסמל, כמו כל הפגודות שמתירים בבורמה ובתאילנד, זה בא לסמל את הר מרו שנמצא בלב הקוסמולוגיה האינדית. בלב הקוסמולוגיה יש הר. הר שמיני, שמוקם בשבעה רכסים ושבעה נהרות, והוא נמצא בשמיים, הוא לא מקום אמיתי. לפני העלייה למקדש הפורה בוסקי, יש איזה 60 מדרגות ואני אעלה למעלה. אחד המקדשים הגדולים בבלי. בשדרה של מקדשים שכל אחד מוקדש לאחד היסודות שלהם, זה מוקדש לאדמה. מה שאומרים לי שבסקי משמעותו יסוד האדמה. יש פה עיר של מקדשים בבסיקה. בסקי, חתיכת טיפוס פה. טיפסת על אחד המקדשים למעלה בבסקי, אבל המתחם הוא כל כך ענק שאני לא חושב שאני עלה יותר. בסקי. שוב השערים מפורסמים. כמעט 1,000 מטר גובה. הבחורה שבתמונה שם היא סטודנטית ספרדיה. הגובה הוא 1,000 מטר וניתן לעלות למעלה. בסקי, שם המקדש. במופע של ריקוד הקיצ'אק. Oh!
Yeah.
מה?